כמעט 3:00 PM, ואנחנו שרון ואורי, ותחילה לכותרות. יש אנשים שמתכננים את הרצח הבא. אני רואה את חומרי המודיעין. כך התייחס לבוקר, השר לביטחון הלאומי, איתמר בן גביר, למפגינים, בראיון אצל אריה גולן, ברשת ב'. במשטרה לא מכירים איומים כאלה. ועוד מבן גביר, צריך להמשיך בהריסת בנייה בלתי חוקית. זאת בניגוד להמלצות הגורמים הביטחוניים. כך אסף כתבנו, מיכאל שמש. מחוקקים בלי הפסקה. היום הגיע תורם של חוק חמץ וחוק התרומות לעבור בהצבעה בכנסת. ראש הממשלה הבטיח חוק חינוך חינם לילדים עד גיל 3. אך האם זה באמת יוזיל עלויות ויעזור לילדים? אנחנו מתחילים. כן, שרון, מה שלומך? טוב, מה שלומך, אורי? בסדר, בסדר. אני רואה שהנשיא מנסה לייצר איזושהי דינמיקה של הידברות, והיום הוא הזעיק אליו. היינו אומרים שהוא מנסה כבר תקופה ארוכה, נכון? נכון, נכון. אבל היום הוא הזעיק אליו את ראשי הרשויות. שיתנו לו גב בעניין הזה. לא, לכינוס מיוחד, צריך לומר, מהלך לכאורה דרמטי. בוא נראה כמה הוא ישפיע. כן. נגיד שלום יערה שפירה, שלום יערה. מה יערה? שלום לכם, אורי ושרון. כן, הנשיא ממש ממש מנסה, ובמסגרת זה הזמין כ-100 ראשי רשויות למשכנו, לבית הנשיא, לנסות לקדם שיח על הידברות. צריך לומר, 3 ראשי הערים הגדולות, ירושלים, תל אביב וחיפה, לא הגיעו ולא הספירו מדוע. רוב ראשי הרשויות המקומיות ביהודה ושומרון לא הגיעו, וכאן אנחנו מנחשים מדוע. אבל כן אומר שם הנשיא דברים באשר למאמצים שהוא מנהל מאחורי הקלעים להגיע לפשרות. למשל את הדברים האלה. חס וחלילה, נמצא את עצמנו מפולגים וקרועים, חס וחלילה, עם אלימות יתרה ועם מחאה בלתי פוסקת ואולי שיתוק המדינה. אז אני כבר אמרתי, התייחסתי לרפורמה, אמרתי שהרפורמה כמו שהיא כרגע מסכנת את היסודות הדמוקרטיים של מדינת ישראל. אנחנו קרובים מתמיד לאפשרות של מתווה מוסכם. יש הסכמות מאחורי הקלעים על רוב הדברים, הם הגיוניים והם סבירים. ומצד שני, עכשיו זה תלוי במנהיגות הלאומית שלנו, בקואליציה ובאופוזיציה. יש הסכמות על רוב הדברים, אומר הנשיא. כך אומר הנשיא. תראי, אנחנו יכולות לומר בעצם למה הוא מתכוון. מתכוון הנשיא שבשיחות שהוא מנהל מאחורי הקלעים, שהם לא שיחות בין פוליטיקאים, הם שיחות בין מתווכים שונים, שליחים שונים, גם אקדמיים, גם נציגי הרשות השופטת, כן מגיעים להסכמה על רוב סעיפי הרפורמה, חוץ מעל הרכב הוועדה לבחירת שופטים. שם אין עדיין הסכמה. אני חושבת שלזה מתכוון הנשיא כשהוא אומר את הדברים האלה, ופונה בפנייה מאוד ברורה לפוליטיקאים, לקואליציה ולאופוזיציה, שהרי בלעדיהם השיחות האלה לא יובילו לשום מקום. ויש גם תשובה ראשונה מטעם אחד מראשי האופוזיציה לבקשה הזאת של הנשיא הרצוג. כך משיב לה בני גנץ. אני מבקש להתייחס לפרסום שהוציא נשיא המדינה בדבר היכולת להגיע להסכמות ושהדברים תלויים בקואליציה ובאופוזיציה. הדברים תלויים בדבר אחד פשוט, לעצור את תהליך החקיקה ולהגיע להידברות. אני בטוח שכשזה יקרה, הכל יקרה. ואם זה לא יקרה, כלום לא יקרה, וחשוב שיהיה. כן, כי בקיצור, יערה, פערים נותרו. התשובה הזאת היא תשובה מורכבת נכון, ל... כן. לא. כן, בדיוק. זאת אומרת, אומר כאן שוב, גנץ חוזר ואומר, בשביל להגיע להידברות, אנחנו דורשים עצירת החקיקה, אתה יודע, כבר נמאס להגיד את זה, אלה הפערים בין הצדדים במשך כל השבועות האחרונים שבהם אנחנו מדברים על שאלת האם יגיעו בכלל להידברות באופוזיציה, דורשים קודם כל עצירת החקיקה, בקואליציה ממש לא מוכנים, וזה היה ונשאר גם אחרי ההצהרה האחרונה הזאת של הנשיא הרצוג. תודה רבה יערה, אנחנו נחזור אלייך בהמשך, תודה. בענייני החקיקה שכמובן נמשכת, אלה דברים שנחזור אלייך. טוב, אז אנחנו... חוזרים לדברים של בן גביר שאמר היום ליעיר... לא, אנחנו קודם כל נפנה לידידינו בני ביטון שחוזר מבית הנשיא, נכון? חשבתי שקודם אנחנו הולכים למשה שטיינמץ, לא? אנחנו קודם כל נלך לבני ביטון. שלום, שלום אדוני. שלום.
שלום וברכה. אז חזרת מבית הנשיא, נכון? חזרתי כרגע מבית הנשיא. מי היזם? תגיד, מי יזם את האירוע הזה? קודם כל, זה היה יוזמה שלנו, של השלטון המקומי, של יושב ראש השלטון המקומי חיים ביבס, ויושב ראש השלטון האזורי שי חג'אג', והגיעו קרוב, מעל 100 ראשי רשויות הגיעו לבית הנשיא. נשמע מופתע מהכמות. אני נשמע מופתע, כי לא האמנתי, אבל בוא, אנחנו יודעים היום מי בשלוש שנים האחרונות מנהל את המדינה. Yeah. זה השלטון המקומי. ראינו את זה בקורונה, ראינו את זה בצוק איתן, ראינו את זה בשומר חומות, ואני אומר לך שבאמת, באמת, אם באנו ובאנו לקריאתו של הנשיא, אז אנחנו קוראים באמת קריאה נרגשת גם לראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו, וגם ליאיר לפיד ולבני גנץ, בואו שבו ביחד, אבל לפני שאני קורא לראש הממשלה, אני קורא קודם כל ליועצת המשפטית של הממשלה, תתירי, תני לראש הממשלה ללכת ולהתעסק בדבר הזה שנקרא הרפורמה המשפטית. הוא רוצה? אבל אני בטוח, אני בטוח, אני מי שמכיר את ראש הממשלה, באמת, אני מקורב מאוד לראש הממשלה, ואני יודע, הוא המבוגר האחראי היום במדינת ישראל ובממשלה הזאת, אני אומר לך. והוא רוצה מאוד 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 להתעסק בזה. בני, אתם הגעתם ביניכם לאיזשהם הסכמות? הרגשתם שאתם קרובים לדבר הזה? כי בעצם אתם מייצגים את העם, כן? מייצגים את כל השכבות, מייצגים את כל הדעות. הייתה שם איזושהי תחושה באמת של אחדות בעניין הזה? כן, כן. בוא, אני אגיד לך, מה מורכב השלטון המקומי? מחרדים, מערבים, מבדואים, מדרוזים, מצ'רקסים, מעיירות הפיתוח, מפורום ה-15, כולם באו תחת מטריה ללכת ולתת גיבוי למתווה הנשיא. אני חושב שהנשיא עשה משהו טוב. ואני חייב גם להגיד לכם, הנשיא גם אמר לנו שהוא עובד 24/7 על הסיפור הזה. Yeah. אנשים לא רואים אותו בפרונט, אבל קראנו לנשיא שביום חמישי יכנס את כולם תחת מטריה אחת, ומי שיגיע, יגיע, ומי שלא יגיע, מפר את מטריה הנשיא. מרגיש קרוב הנשיא? מאוד, הוא אומר שהמקרה, הנשיא הוא גם מי שלא יודע, הוא גם עורך דין ומשפטן. הוא מבין גם בסוגיה, והוא גם מי שלא יודע. הוא אומר שהוא קרוב? ומי שלא יודע, הוא גם פוליטיקאי, שכח מה שהוא היה, הוא פוליטיקאי. והוא מבין את זה, והוא אומר שיש ממש, הוא קרוב לזה. אבל כולם מדברים עם הנשיא? מה הוא סיפר לכם? לפיד מדבר איתו? גנץ מדבר איתו? כולם מדברים עם הנשיא. גנץ מדבר איתו, לפיד מדבר איתו, יריב לוין, רוטמן מדבר איתו. כולם מדברים, והוא אומר שממש זה עניין של אגו. אז למה חייבים את ראש הממשלה בסיפור הזה? רגע, רגע. אתה אומר שאתה קורא ליועצת משפטית. זה עניין של אגו? אני, כן, זה עניין של אגו. כן. אני אומר לך, זה עניין של אגו. אם להפסיק את החקיקה, או לא להפסיק משני הצדדים. הנה לך, משני הצדדים. אנחנו כראשי רשויות נתנו גב לנשיא מדינת ישראל, ואמרנו לו, אנחנו מדברים בתור 258 ראשי רשויות, שאנחנו העם, אנחנו שולטים, אנחנו מכירים את התושבים שלנו, ואנחנו חשים את זה. תראה, דימונה זה לא סוד, אני איש שבאמת מקורב מאוד לראש הממשלה, ובחמש הבחירות האחרונות, דימונה נתנה לראש הממשלה, כן. את המקום הראשון שלו במדינת ישראל, מעל 60% הצביעו לליכוד בדימונה, כן. מעל 90% הצביעו לימין, ואני אומר לך, אני שומע גם את רכשי האנשים שלנו, כן. בדימונה, ואומרים לי, בני, אתה מקורב, בוא תגיד, בוא תדבר, בוא תעשה, אבל לצערי הרב, ואני אומר את זה, זה לא יעבוד בלי ראש הממשלה? בין? לא יעבוד בלי ראש הממשלה, עם כל הכבוד, הוא אחראי, הוא צריך לדפוק בשולחן. אבל אתה אומר יום חמישי הוא ייכנס את כולם ויגיד להם, בואו אנחנו יושבים, חייבים את ראש הממשלה? חייבים את ראש הממשלה. ראש הממשלה צריך, הוא הריבון, מה לעשות? הוא בעל הבית, הוא בעל הדעה, הוא בעל המאה. לא, הריבון זה העם, הוא ראש הממשלה. זה נכון, זה נכון. רגע, אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה אומר ראש הממשלה רוצה, מעוניין לעשות את זה? אני אומר לכם שאני שמעתי גם את ראש הממשלה, גם הוא אמר את זה, גם אתמול, אמנם בערוץ המתחרה, לא יודע, קוראים להם מתחרה או למתחרה, ראינו אותו, והוא אמר, אני מוכן להידברות, אני קורא לכולם. אם היועצת המשפטית לממשלה אומרת לו עכשיו בסדר, אני מאשרת, לא יודע, בצורה תעלול משפטי כזה או אחר, מאשרת לך לעסוק בזה, יש פתרון? יש פתרון. יש פתרון. יש פתרון בוודאות, אני אומר לך. אם פשרה של ראש הממשלה מוכן להתפשר? אני אומר לך. ראש הממשלה מוכן להתפשר? אני אומר לך שגם הצד השני מבין שהוא מוכן ללכת, תראה, אבל בני, בוא ניתן נקודת ההנחה שזה לא משתנה. היועצת המשפטית לא משנה את דעתה. זה לא יעבוד, אתה אומר שלא קובעים להסכמה בכל מקרה. לך אני אומר שתגיע, לא תהיה ברירה, תהיה פשרה, אבל הפשרה תהיה כואבת. הם קוראים אותנו בעם. אני שומע עכשיו את הטייסים, ואני שומע את פקדי סיירת מטכ"ל, ואני שומע את האלופים, ואת הגנרלים. תקשיבו, כי... רגע, מה אתה אומר, שבלי ראש הממשלה נגיע לשם, אבל זה ייקח הרבה יותר זמן? אני חושב שאנחנו נגיע חבולים לשם. אני חושב שהמטרה שלנו היא לאחד את העם, לקרב את העם. תראו, הרפורמה הזאת,
אין מנצח ואין מפסיד בדבר הזה. שאתה שומע את הטייסים, מה אתה אומר? שאני שומע, תשמע, אני אתמול דיברתי עם אחד מפקדי חיל האוויר, אתמול. כן. אני אומר לך, ודיברתי איתו שעות, אתמול בלילה, ושאלתי אותו. הוא אומר לי, בני, אל תדאג. אמרתי לו, אני מודאג. כשאומרים לי, אל תדאג, אני מודאג. כן. אני חושב שטייסי ישראל הם למד וו הצדיקים שלנו, בכלל, כל הצבא שלנו. אני חושב שכאיש צבא, אני אומר, תזיזו את זה הצידה. אל תתעסקו בצבא. הצבא הוא מעל כולנו. רגע, אבל אתה מרגיש שיש איזושהי דמוניזציה מול הטייסים, ניסיון להגיד, מה, מי הם בכלל, מה הם חושבים שהם עושים? אני קורא כמוך את הרשתות, אני מניח בכל מיני מקומות. תראה, אתה יודע מה כאב לי אתמול? כן. שאני רואה... אגב, כולל פוליטיקאים... אני יודע, אתה יודע מה כאב לי אתמול? שאני שומע את טייסי אל על אומרים שהם לא רוצים להטיס את ראש הממשלה ואת רעייתו למסע מדיני. לא משנה שמנכ"לית אל על נכנסה אחרי זה לעובי הקורה, לאחר שראש הממשלה או משרד ראש הממשלה אמרו, אנחנו נוציא מכרז לדבר הזה. זה דבר שפוי? לאן הגענו? אני אומר לך, אם אנחנו כראשי רשויות לא נדפוק חזק על השולחן ונגיד להם די, תפסיקו. הנה למי? אנחנו אומרים. למי תגידו? לכולם, לכולם, לכולם. גם ליריב לוין, גם לראש הממשלה, גם לרוטמן, גם ליאיר לפיד, גם לאדון בני גנץ, לכולם, בלי יוצא מן הכלל. אבל אומרים יריב לוין וגם רוטמן, לא, אנחנו לא מוכנים להתפשר, לא רוצים להפסיק חקיקה נקודה. אני אומר... אבל מוכרחים לעשות... אם נשיא המדינה כן. מדבר איתנו היום, כן. ואומר לנו בשיחות שהיה לו, גם עם יריב לוין וגם עם רוטמן, והוא אומר, הם קרובים מאוד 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 להגיע להסכמה. אז למה אין הסכמה? אני שואל. למה אין הסכמה? אני שואל את הנשיא. אני שואל גם. אז הנשיא, חשוב לו שאנחנו, כראשי רשויות, שמייצגים את התושבים שלנו, שנשמיע גם את קולנו. אז אנחנו משמיעים כרגע את קולנו. אתה מאמין שבפגישה הזאת שאתם מציעים לנשיא לקיים בראש ביום חמישי, לזמן את כולם, זה משהו שבאמת יצליח לעלות עשן לבן, שבסופו של דבר הגיעו לאיזה שהם הסכמות כבר השבוע? תראי, אנחנו מדברים כבר קרוב לחודש וחצי. יש הידברות או אין הידברות, ואנחנו ממשיכים. תקשיבו, אני לא מבין אתם למה הם נכנסו להידברות. השבוע אין חקיקה בכנסת. למה לא מדברים? למה לא מדברים? אתה יודע למה לא מדברים? כי יש כאלה שהתאהבו בהפגנות, ויש כאלה שמתאהבים ומריחים את הסקרים, וטוב להם בסקרים, אבל אני אומר לכולם, עדיין אין בחירות. ההפגנות מבטאות משהו, אתה יודע. תשמע, ברור, ברור. אני אומר לך, אני דמוקרט, אני במדינה דמוקרטית, ואני חושב שההפגנות זה רצון העם, ואני מאמין, ואני גם רואה את האנשים שמפגינים שם. זה לא מה שאומרים על זה, גם דתיים, גם חילונים, גם אנשי צבא, גם אנשי עיירות הפיתוח, כולם. לא מפגינים, אבל הגיע הזמן, שעה אחת, ואני קורא קריאה רגישה, ומסתכל למצלמה, גם לראש הממשלה, וגם ליאיר לפיד, וגם לבני גנץ, בואו תיכנסו מתחת לאלונקה, אין לנו מדינה אחרת, יש לנו את מדינת ישראל. סתם שלאחרונה, בדימונה הפגינו? לא, בדימונה לא מפגינים. יש את ראש העיר, אז הם לא מפגינים. תודה אדוני, תודה. בני ביטון, תודה רבה. תודה לכם. כן, דברים נוקבים צריך לומר של בני ביטון, צריך לזכור, יש ליכוד, כן, בין לא נוכחים שם בכינוס הזה שעשה הנשיא, נחזור ונזכיר, ראשי הערים הגדולות לא באו, וראשי הערים והמועצות ביהודה ושומרון. כן, והוא מזכיר שוב פעם את הקריאה ליועצת המשפטית, לאפשר לנתניהו להיות חלק מהעניין הזה ולהתעסק בזה. לא, הוא אומר שזה הפתרון, אם תהיה קריאה, תהיה הסכמה, זה מה שהוא אומר. טוב, עכשיו בואו נחזור לדברים שאמר בן גביר היום על האיומים על מנהיגי הרפורמה. הוא אמר את זה לארי גולן, משה שטיינמיץ, שלום לך. שלום שרון, שלום אורי. בן גביר בריאיון לארי גולן אומר שיש מבין המתנגדים לרפורמה המשפטית מי שמתכנן לרצוח את ראש הממשלה, את רעייתו וגם את השר לביטחון לאומי בעצמו. בואו נשמע את הדברים ומיד נספר על ההכחשות. אני רואה את חומרי המודיעין. כן. אתה תתחיל להפנים שיש, לא כולם, אסור להכליל חלילה, ורובם אנשים טובים וערכיים, אבל יש מתוכם כן, אנשים שמתכננים את הרצח הבא. יש מתוכם אנשים שאומרים את של זה... שר, של הגברת להרוג נתניהו? את גביר, להרוג את שרה נתניהו, לרצוח את בנימין נתניהו. יש אנרכיסטים מהשמאל שעברו מזמן... את הקו האדום. טוב, יש לטפל בהם. בוא נפסיק להתייחס. נכון, זה מה שאני אומר. אז בעצם אומר השר לביטחון לאומי, אני רואה את חומרי המודיעין, ולפיהם יש מודיעין כזה על מפגינים שמתכננים לבצע רצח פוליטי. אנחנו מדברים הבוקר עם קצין בכיר במשטרה, שאומר לנו, לא במילים האלה, אבל אומר לא היה ולא נברא, אנחנו לא מכירים מודיעין כזה על איום לרצח, על ראש הממשלה, רעייתו, השר לביטחון לאומי, מצד מי מהמתנגדים לרפורמה המשפטית, ויותר מזה,
בדקנו עם השב"כ, אומר לי אותו קצין בכיר, וגם שם אין מודיעין על זה. הוא לא אומר את המילים במפורש, אבל בעצם המשטרה אומרת כאן בן גביר משקר. כמובן שיש לזה תגובות גם במערכת הפוליטית, אבל בן גביר בתגובה נוספת שלו, אחרי שאנחנו מפרסמים את הדברים של אותו קצין בכיר, תוקף את המשטרה. אני נדם נוכח תדרוכים של גורמים עלומים במשטרה, כותב היום השר בן גביר. מתכחשים לעזרות המודיעיניות החמורות שמונחות על שולחננו יום יום ובאות לידי ביטוי גם בהגברת ההבטחה על נציגי ציבור ספציפיים. יש לנקות כל פוליטיזציה מעבודת המשטרה המקצועית. ראינו למה הדבר גרם בחיל האוויר. כאן הוא כמובן מזכיר את מכתב הטייסים שמסרבים להתייצב למילואים בגלל הרפורמה המשפטית. וכמו שאמרנו, גם במערכת הפוליטית הרבה תגובות. יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד כותב שבן גביר ממציא חומרי מודיעין. תודה, תודה משה, ואנחנו רוצים להגיד שלום לצחי צוקר, שהוא לשעבר בכיר בשבק ביחידה להבטחת 90. שלום, שלום צחי. שלום. שלום, שלום, אלן. תגיד, יש מצב שהוא רואה התראות כאלה ואחרות שהמשטרה או השבק לא רואים? לא, אין כזה דבר. אני מאמין שהוא מקבל חומרי מודיעין, אבל אתה יודע איך אפשר לבחון את זה בצורה הטובה ביותר? בוא צריך לבדוק האם יש משמעות אופרטיבית לחומר המודיעין שהוא רואה. האם הגבירו את ההבטחה בצורה דרמטית עליו או על כל האנשים אותם הוא מציין שתכף מישהו בא להרוג אותם מהצד הזה של המפה? דווקא אתמול יצאה הודעה שההבטחה לאשת ראש הממשלה ועל בנם עוברת לידי השב"כ. יש לזה איזושהי משמעות? ממש יש לזה משמעות, אבל זה לא רלוונטי לאירוע הזה. לאור מה שקרה במספרה, מצור שלא היה, לדעתי, מכיוון שהייתה דלת אחורית במספרה, ואפשר היה לצאת משם בקלות רבה מאוד, ולא היה נשקף שם שום איום. פנתה הגברת לגורמים הרלוונטיים, וביקשה לעבור מיחידת מגן, שהיא יחידה של משרד ראש הממשלה, ליחידה להבטחת 90 של השירות. וועדת שרים החליטה שכך יהיה. אין לזה שום רלוונטיות למודיעין כזה או אחר, אלא פה פשוט נהנו לבקשה. כל אחד יבין מה שהוא רוצה. אתה אומר, הייתה דלת אחורית במספרה, היא קובעת מאיזה דלת היא תצא, או המאבטחים של הקובעים? לא, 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 אני חושב, תראה, אני לא הייתי שם, אבל מניסיוני יש דינמיקה מאוד ברורה. אני מעריך שהציעו לה לצאת. אפשר דרך אגב גם היה לצאת לפי התמונות שראיתי בתקשורת כמו כולם, אני חושב שגם היה אפשר לצאת מהחזית, ואכן יצאו מהחזית בסופו של יום. אבל אני חושב שהתעכבו שם לא בגלל ענייני אבטחה. תראה, אם סביר שיאיימו על בן גביר, זה סביר שיאיימו גורמים שקשורים למה שנקרא פעילות עוינת. הוא גר באזור כזה שהוא אזור, בוא נגיד, טעון. נכון? לפחות ככה. לחלוטין מסכים. אני חושב שהוא אכן מאוים, אבל הוא מאוים על ידי אויבינו מהצד השני של המתרס, לא פלסטינאים, ארגוני טרור כאלה ואחרים. הוא גר במקום בעייתי, הצירים שהוא נוסע בהם באופן בשגרה הם בעייתיים, ומכאן שצריך להבטח אותו בצורה טיפה יותר מוגברת, מכיוון שהוא שר בישראל, ויש לזה נהלים והחלטות ממשלה שקובעות בדיוק את מי מאבטחים, איך, למה, כמה ומתי. איך מאבטחים אותו, או כמה אנשים, או באיזה רכבים הוא יישא וכו', זה כבר תלוי הערכת מצב שעושים ביחידה שבה מאבטחים אותו. הוא מובטח כמדומני על ידי היחידה של משרד ראש הממשלה, שהיא אחראית על אבטחת השרים, לא שבק, אלא יחידה להבטחת שרים, זה נקראת מגן, יושבת במשרד ראש הממשלה. שם עושים הערכות מצב מסודרות, מקבלים חומרים מודיעיניים מהשירות, וקובעים כיצד יאבטחו ומה תהיה רמת הביטחון. יכול להיות שאחרי הדברים של בן גביר יעשו איזושהי הערכה מחדש, כי אולי הוא מרגיש משהו, שמע משהו, יודע משהו שאנחנו לא יודעים, יגידו בשב"כ או במשטרה? אז זה לא עובד לפי מה שהוא מרגיש. עם כל הכבוד, אם אתה יודע, זה לא עניין של הרגשות, אין פה רגשות, זה לא רלוונטי. יושבים אנשי מקצוע רציניים, קוראים את החומר, מכירים את הצירים, מבינים את האיום ונותנים את המענים הטובים ביותר. הרי אי אפשר לתת 100% והשמיכה תמיד קצרה ואין תקציב ויש תקציב ויש כוח אדם ואין כוח אדם. אבל יושבים אנשים רציניים, אני מכיר את האנשים היטב, ועושים הערכות מצב רציניות ומחליטים
מה ואיך ולמה. וזה לא קשור למה שמרגיש המאובטח או לא מרגיש המאובטח. זה לא רלוונטי, אנחנו, זה לא במכלול השיקולים כיצד להבטח. מניסיונך, עד כמה איומים יש מהצד השמאלי של המפה הפוליטית, מהסוג הזה? אני לא רואה את החומר, אבל אני, מהתרשמותי ומשיחות שאני עורך פה ושם, אני לא חושב שיש איומים משמעותיים. זה לא אומר שמחר בבוקר לא יקרה כלום, את יודעת, הנבואה ניתנה, אנחנו יודעים למי, אז אני לא חותם על זה, אבל בוא נבחן רגע את ההיסטוריה אחורה, מאיפה באו הכדורים תמיד, מאיזה צד לאיזה צד. טוב, בוא לא ניכנס לזה עכשיו באמת, אבל... אני לא נכנס, אבל אני רוצה להגיד שצריך לקחת את הדברים באמת בפרופורציות. אני לא... יש איומים, הם לא על פי הרגשת האישיות המובטחת. צחי צוקר, אנחנו מאוד מודים לך על השיחה הזאת, תודה רבה. תודה לך. תודה לכם. טוב, הפסקה קצרה, ואנחנו מיד נמשיך גם עם הפאנל שלנו. מיד. הערב בכאן 11, ספיישל פורים מוזיקליים, חברי להקת טיפקס. האם הם יגלגלו את הצ'ייסר בתוך נייר עיתון? המרדף הערב מיד אחרי החדשות בכאן 11. ברביעי. זה קורה. כאן 11, הבכורה העולמית של השיר שלנו לאירוויזיון. פנומנל. שיר מעולה, חבל שאתם לא יכולים לשמוע. אולי בכל זאת משהו קטן. ברביעי, בכאן 11, ערב שידורים חגיגי, שבו נשמע כולנו בפעם הראשונה את יוניקורן של נועה קירל. נועה. אופסי. ערב חשיפת השיר שלנו לאירוויזיון, רביעי מ-9 ורבע, בכאן 11, בכאן ג' ברדיו וביישומון כאן בוקס. Mesdames et messieurs, bonsoir. אירוע משנה חיים. אני חושבת שאני אזכור כל שנייה ושנייה. אני חלמתי את האירוויזיון. בדיוק שיגידו, קהל ידם זוכה, אז אני אגיד, אני לא מאמינה. את יכולה להסתכל ולראות הוכחה. כל מקום שאני הולכת, אומרים לי, אז את כבר מתרגשת שאת זוכה, וסתם לי אותה לשנייה, רגע. הנחמה שלי הייתה שהגעתי למקום רביעי בהפרש של נקודה מקליף ריצ'רד. איך אני עושה משהו יותר טוב מזה? וזה תמיד אתגר, אבל כשיש אתגר מולי, אני לא אנוח עד שזה באמת יקרה. ויבה לדיבה, סדרת כתבות של שני נחשוני, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. הנה, אנחנו רוצים להגיד שלום למערת הברון, שלום לך מערת, מה שלומך? שלום. תודה שבאת, חבר כנסת חנוך מלביצקי, שלום לך. שלום. תודה שבאת. חנוך, בוא נתחיל איתך. שמענו בית הנשיא היום, כ-100 ראשי רשויות, קוראים לאחדות, קוראים להידברות. צריך לקרוא לחבר הכנסת כנראה, לבוא לבית הנשיא. כן, הנשיא עצמו אומר, אנחנו מאוד מאוד קרובים. איפה זה תקוע? א', זה יוזמה מצוינת של ראשי הרשויות לדעתי. אני באמת, זה תקוע בסופו של דבר אם חקיקה תעצר או לא תעצר. זה לפחות הסיבה שמדברים עליה בגלוי. אם יש עוד דברים מאחורה, אני לא יודע. אבל בסופו של דבר זה אם החקיקה תעצר או לא. אני לא חושב, בוא נגיד ככה, כמעט שאין מישהו שרוצה בהמשך של התהליך כפי שהוא עכשיו, הוא לא טוב למדינת ישראל. מה שקורה ברחוב הוא רע, הוא רע מאוד. וצריך למצוא איזושהי דרך להחזיר את כולנו. אז למה לא לעצור? אני יודע יותר טוב מכולם מי הכתובת. ראש הממשלה מימין נתניהו. לראש הממשלה אסור להתעסק בזה. אני מבין את העניין הזה. אז למה לא עוצרים את זה? למה אתם בעצם לא עוצרים את החקיקה רגע? ויושבים לדבר, למה? יש תחושה שלא רק שלא עוצרים, אלא פשוט כל יום תוקעים אצבע בעין עם איזה חקיקה, ובאמת אני... אז תקשיבי, גברת ברוך. אנחנו נבחרנו לממש מדיניות.
בין אם נראית לך חקיקה שאנחנו מקדמים, או נראית לאנשים אחרים, זה נחמד, זה יפה, אבל בסופו של דבר יש לנו... אתה בעצמך אמרת שהרחובות נראים רע מאוד, אני יכולה להגיד לכם שבאמת, אני לא הייתי פה איזה שבועיים, אני מבטיח, אני מבטיח לשתוק כל עוד את מדברת. כל אחד יקבל את זמנו. כן, תודה. בבקשה. אז ככה, אנחנו נבחרנו ללכת ולממש מדיניות שאנחנו מאמינים בה מכל הלב. אולי קשה לכם להבין. אף אחד לא מלין על זה, ממש לא. חברת הכנסת... לא, אני מחזקת אותו. בבקשה, כן. לשעבר. כן, אולי תהיה בעתיד גם. כן. לא, היא לא הייתה אחרון. כן. בכל מקרה, אנחנו מאמינים בזה, ואנחנו חושבים שזה נכון לעשות ולבצע, כך גם הקהל ששלח אותנו. יחד עם זאת, יש פה מציאות מורכבת, שאני חושב שהפתרון אליה הוא פשוט להיכנס ולדבר. הרי את מכירה את תהליך החקיקה, אתם בטח מכירים תהליך חקיקה. תהליך חקיקה, גם החלקים שעברו כבר בקריאה ראשונה, הרי עד שהם יעברו בקריאה שנייה ושלישית, אתה מדבר על עוד חודשים. אז אני לא מבין מה קורה. תמיד בזמן הזה נכנסים ומדברים, ויש הסתייגויות, ודנים על ההסתייגויות. אז כל מה שאתה אומר, אני מסכים איתך, אז איפה לדבר? זאת אומרת, למה זה תקוע? קדימה, בוא נדבר. בוא נדבר, אנחנו צועקים ורוצים לדבר. מוכנים לפשרה? אני אומר לך בצורה... אין דבר שאנחנו לא מוכנים להתפשר עליו במסגרת כן. של תוכנית גדולה שאנחנו מביאים לאזרחים ביחד. Mm-hmm. אין דבר שאי אפשר לדבר עליו. כל הדיבורים האלה שכן מוכנים... אני אומר לך, מידיעה... זאת אומרת, מה שהיה בחוק בקריאה הראשונה, היה בקריאה הראשונה, אנחנו מגיעים עכשיו נקיים למשהו חדש ברור. לגמרי. חדש לגמרי. השאלה מה זה חדש לגמרי? יש עקרונות שאנחנו רוצים לקדם, רפורמה צריכה להיות. וכשאנחנו מדברים על רפורמה, אנחנו לא מדברים על הוספת תקנים למערכת המשפט. זה לא רפורמה מבחינתנו. שזה חשוב בפני עצמו, אגב. אין לזה ויכוח. אבל אם הייתם עוצרים ואומרים, אוקיי, אנחנו עוצרים עכשיו שבועיים, שלושה, הייתם יוצאים גדולים. כלומר, הייתם יוצאים, אנחנו עשינו מה שהתבקשנו, ביקשתם מאיתנו לעצור, שבועיים, שלושה, זה לא ימסמס את הרפורמה בשבועיים, שלושה. כי זה נתפס פוליטי, זה נתפס פוליטי, החוסר רצון הזה לעצור את החקיקה. והרצון לעצור את החקיקה ולשים כל מיני תנאים, ו-60 יום אנחנו שומעים, ואתמול שמעתי את רם בן ברק מתראיין, הוא בדיוק התראיין לפני, אז יצא לשמוע אותו, והוא אומר, חבר'ה, אם הליכוד חושב שאנחנו נדון איתם ברפורמה שלהם, הם בכלל טועים. אנחנו, יש לנו את הדברים שלנו שאנחנו רוצים, על זה אנחנו מוכנים לדון. הרפורמה שלהם בכלל לא באה בחשבון. אז כן רוצים לדבר או לא רוצים לדבר, ועל מה? באמת שאלתם שאלה מצוינת, למה לא עוצרים את החקיקה בשביל לדבר, בשביל להציל את המדינה הזו, בשביל שהרחובות באמת לא יבערו, ואני אומרת לכם, באמת, לא הייתי פה כמה שבועות, התחושות הן מאוד מאוד קשות. אנשים שלא מצליחים להירדם, אנשים שמאוד חוששים, תחושה של באמת אנחנו הולכים לאבד את מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית, ומאות אלפים יוצאים להפגין, מאות אלפים זועקים מדם ליבם, אנשים ששירתו את המדינה הזאת, נתנו את החיים שלהם, באים ואומרים, תעצרו, למה לא לעצור? אבל מערת עכשיו עם יד על הלב, ברגע שיבואו לדבר, באמת יסכימו לחקיקה, הרי מה שרוצים חלק גדול, לפחות מהפוליטיקאים באופוזיציה, זה כמו שאמר כרגע חבר כנסת מלביצקי, שהם לא רוצים את החקיקה הזו, הם לא רוצים את הרפורמה הזאת, הם רוצים שיהיו יותר שופטים, הם רוצים דברים אחרים. באמת ידונו על העניינים האלה, כי בכל זאת, אני אומרת שווה לתת צ'אנס למפגש ולדיבור, כי אחרת אנחנו מאבדים את זה. באמת, אנשים מודאגים, הציבור מודאג, המחאה הולכת וגדלה משבוע לשבוע, וחבל, חבל שנאבד את מה שבנינו בעשר אצבעות פה, ולקרוא לאנשים ששירתו את מערכת בצבא, לטייסים, אנרכיסטים, בוגדים, זה פשוט היפוך ערכים, ואומרים את זה אנשים שלא שירתו יום אחד בחיים שלהם והיו מוגדרים כטרוריסטים בעצמם. אני מכירה טייסים, אני מכירה טייסים מקרוב, ואני יודעת שאלה אנשים ציוניים. אתה לא אומר שבעלך טייס, נכון? נכון, טייס לשעבר. ואני מכירה אותם. הם אנשים באמת שיתנו את החיים, שנתנו את החיים שלהם למדינה, ויתנו את החיים שלהם. האנשים הכי פטריוטים באים וקוראים להם אנרכיסטים, בוגדים, עוצרים אותם באלימות. לאן הגענו? באמת? אז תראי, קודם כל, אני מסכים איתך ב-100% שאין מקום לקריאות האלה, ואין מקום להתלהמות הזו, ואני גם יצאתי בזה בצורה מאוד ברורה נגד הקריאות הללו. יחד עם זאת, זה שבן אדם הוא טייס, לא אומר שהוא יכול לנצל את העובדה שהוא טייס, ולהביע דרך זה שהוא טייס עמדה פוליטית. וזה מה שקורה כרגע לצערי. אם הוא לא טייס בפועל, למה לא? שוב, אם הוא לא טייס בפועל, אז אף אחד לא מדבר על זה. אבל כאשר יש לך
קבוצה של טייסים, מתוך טייסת, כמו שקרה בזה, שבאים... למה מילואים? אז אני אסביר, למה הם לא יכולים להביע עמדה פוליטית? עמדה פוליטית מתוך הצבא? לא, אסור. אסור להביע עמדה פוליטית מתוך הצבא. בסדר, אבל לא, אבל זה כמו שיש הייטקיסטים, וזה כמו שיש את מחאת מילואים ניקים, זה כמו מחאת מילואים ניקים. אבל זה לא אותו דבר, שאתה בא ואתה אומר... הטייסים מילואים ניקים כל החיים. גם אני מילואים ניק. אני לא, אני יודע. עד לא מזמן הייתי, עד לפני שנתיים הייתי מילואים ניק. אז למה אתה מביע דעה? אני לא מביע דעה כמילואים ניק, אני מביע דעה כחבר כנסת. הם מביעים דעה כאזרח. אבל הם לא מביעים דעה כאזרח. הם באים ואומרים, אנחנו כטייסי קרב בחיל אוויר, אומרים שאנחנו לא מתאמנים עכשיו שבוע בגלל הדבר הזה. כן, אבל זה כדי להמחיש. זה לא, תקשיבו. זה כדי להמחיש. זה לא. אבל פה צריך לשים קרב. אני לא יכול לנצל את העובדה שאני משמש בתפקיד בצבא ישראל כדי להעביר עמדה פוליטית. לא יכול. כשאני עושה את זה, אני חוטא. זה כדי היה להראות שלא מדובר באנרכיסטים, אלא באנשים שמשרתים את המדינה. אני אמרתי אנרכיסטים? לא, אתה לא, אבל... את רוצה שאני אשתף אותך בקריאות שקרו אליי? מה אמרו עליי? בוגד, רוצח, בשבת האחרונה. את יודעת איזה הודעות? חברי כנסת אמרו לך, שרים אמרו לך את הדבר הזה? לא, אנחנו מתייחסים לאמירות שלנו על ידי הממשלה. חייבים ללך קדימה. אז רגע, אנחנו רוצים עכשיו לדבר על עוד הנחיה של בן גביר. מה לעשות, הוא פעיל, השר לביטחון לאומי, אז עכשיו הוא... והוא לא היה פעיל. נכון, אבל בואו נדבר על זה, להרוס בתים גם בחודש רמדאן, מהריסת בתים במובן הבא... בבנייה הבלתי חוקית, לא של המחבלים. הבלתי חוקית זה חשיפה של מיכאל שמש, שכתב היינו. ואנחנו רוצים להגיד שלום לסמר סנטלאווי, נמצא איתנו כאן באולפן. שלום סמר. שלום שלום סמר. שלום, שלום. מה אתה אומר על זה? תראה, קודם אני רוצה להגיד שחודש רמדאן זה חודש של חגיגה, של סום, של משפחה. הפלסטינים רוצים להיות רגועים, בשקט להעביר את החודש הזה. אבל כנראה שיש מישהו בתפקיד שר שהוא אוהב להדליק אש בכל מקום. הוא לא בא לו שיעבור ימים שקטים בירושלים. הוא בא לו... תמיד שיהיה מתח בשטח. אתה אומר שיש מספיק בנייה בלתי חוקית בירושלים, שאפשר לנוח קצת ברמדאן, ואם רוצים להמשיך, אז אחר כך. טוב, אז אני אגיד לכם משהו. בירושלים, באזרח ירושלים, יש 57,000 בניינים, בתים, מתוכם 20,000 בתים שהם בצו של הריסה. זה בעיה גדולה מאוד. זה לא שבודדים עושים הפרעה לחוק. יש בעיה רצינית. הממשלה מ-56 שנות לא נטלת אישורי היתרי בנייה מספיק לירושלמים. ואם אני רוצה לעזוב את העיר, ללכת לרמאללה או בית לחם במשל, אני מאבד את הזכותי לתושבות. אז אין לי ברירה. אין ברירה ל-370,000, 380,000 פלסטינים שגרים באזרח ירושלים. אין ברירה, רק לבנות בלי אושרים. מה יקרה הלאה? מה יקרה הלאה? ישנה האמירה הזאת של בן גביר. מה יקרה הלאה? כמה זה ישפיע על הרמדאן שכולנו מקווים שיעבור בשקט ובשלווה? זה ישפיע, זה הריסת בתים. עכשיו יש סיכוי שכמה משפחות בשייח ג'ראח ובעיר עתיקה ובסילואן יפנו אותם מהבתים שלהם לפי תהליך משפטי. נכון. שאין לו צדק. גם שם יש את הבעיה של האסירים הפלסטינים, אולי גם תערי עוד מעט את העלייה להר הבית, למסגד אל-אקסה. כל הדברים האלה נותנים סיבות לפלסטינים לא רגיש נוח את התנהגות של המשטרה בבל עמוד ובכל מקום, שהם מתנהגים לצערים בצורה לא יפה, לא מתייחסים אליהם בכבוד. כל אלה מביא אווירה של מתח. אני רוצה להגיד לכם משהו. הבעיה של ירושלים, של אזרח ירושלים, זה אחריות של הממשלה. ב-67 אתם החלטתם לייחד את העיר. כן. הבירה המיוחדת של, כן. של מדינת ישראל. אז למה אתם לא נותנים אזרחות לירושלמים? זכות. תנו לנו הרגשה שאנחנו שייכים. אני רוצה לחזור איתך, להריסה של המבנים הבלתי חוקיים. אם אני אבנה מבנה בלתי חוקי, יהרסו לי את הבית גם. כלומר, ואני, כדי לקבל אישורים לבנייה, אני לפעמים צריכה לחכות שנים. זה לא משהו שאופייני רק למזרח ירושלים.
ירושלים, זה קורה גם במערב ירושלים. לא, אבל הבעיה יותר חמורה במזרח ירושלים. את צודקת, אבל אין לך סיבה לבנות בלי אישור. שנה שעברה, ב-2022, נתנו 23,000 היתר בנייה, רק 3 לאזרח ירושלמים, 3 מתוך 23,000, כל השאר לשכונות היהודיות. זה לא בסדר. אתם דוחפים אותנו לבנות לא לפי החוק. אם היה איזון בהיתר הבנייה, לא היה מ-67 עד עכשיו, לא היה פרויקט מגורים אחד בתמיכה של הממשלה לאזרח ירושלים. אחד לא היה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. היום ביקר שר החינוך יחד עם ראש עיריית ירושלים, במ"פ שועפאט. אתה ואני היינו ביחד במ"פ שועפאט לפני זמן קצר. מה אתה אומר על הביקור הזה של שר ישראלי שבא לשם לבית הספר ובקורת התאונה הנוראה שהייתה שם? אני אומר כל הכבוד. זה צעד חשוב מאוד. ואני חושב שלא צריך רק לבקר, צריך לעשות מעשים. צריך לשים הרבה תקציבים. הבער בין מזרח ירושלים ומערב ירושלים זה 56 שנות עבודה ו-100 מיליארד שקל. צריך לעשות הרבה. ביקור אחד זה סמלי. יש הרבה מאוד כספים שעוברים עכשיו למזרח ירושלים, גם על ידי עיריית ירושלים. נכון? כן, אבל אפס לשכונת שועפאט, מחנה הפליטים שועפאט. 120,000 איש גרים שם. זה פי שלוש שכונת רמות, שזה השכונה הכי גדולה במערב העיר. הבעיה שם גדולה. צריך שינוי של אסטרטגיה. וזה מתחיל שאתם תכירו שיש זכות ל-400,000 פלסטינים אזרחים. תנו להם אזרחות, תכשירו אותם, תנו להם פשרה שיש עתיד יותר טוב. זה הפתרון. אנחנו רוצים להודות לך, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. טוב, בוא נשמע את בן גביר מדבר על העניין הזה של הריסת הבתים הבלתי חוקיים, כאן אצלנו ברשת ב', הנה. יש מתוך גורמי הביטחון שלנו קונספציה שברמדאן אסור לנשום, אסור לאכוף את החוק. לא, אבל אסור לעשות שטויות שיחממו את המצב. דקה, אריה, אם אני הייתי אומר לך שעכשיו פורים, ובגלל זה אנחנו מחליטים שלא המשטרה לא אוכפת חוק על הגנבים, אתה היית משתגע, ובצדק. אם אני הייתי אומר לך שעוד מהפסח, ולכן מעכשיו במגזר היהודי אנחנו לא אוכפים בתים שנבנו שלא כחוק, אתה היית אומר, תגידו מה, אתם השתגעתם, התחרפנתם? תגיד, יש משהו מאוד מקומם בדברים האלה של אנגביר. הרי בחגים אצלנו אנחנו לא משתדלים להיות סבירים ולא לפגוע. למה האמירה הזאת, ונניח שאתה חושב ככה, למה להגיד את זה בתקופה כל כך בוערת וחמה? תראה, אני לא שר במשרד לביטחון לאומי. כן. אני לא ניצב בפני החומר שקיים בפניו. תפקידו להתוות, יש בתים לא חוקיים והוא רוצה להרוס. תפקידו להתוות מדיניות, וזה האחריות שלו והראייה שלו. אם אני, אבל אתה חלק מהקואליציה הזאת, השאלה אם אתה חושב שזה מהלך נכון, או שיש לך אולי איזושהי ביקורת על המהלך. אני חושב שאחד הדברים המרכזיים שעליהם נבחרנו דרך אגב, ושאנחנו גם מקבלים עליהם ביקורת, זה כן נושא המשילות. האם לגבי השלכות של הרמדאן, יש בסוף גורמי ביטחון, יש קבינט מדיני ביטחוני, יש שר ביטחון, יש ראש ממשלה, ואני בטוח שאם הם יחליטו שהדבר הזה הוא לא נכון ולא בריא, זה לא. אתה בטוח? כי יש העלייה להר הבית בסוף הרמדאן, שגורמי הביטחון בכל פעם אומרים לא לעשות את זה, וגם לא עשו את זה בשנים האחרונות, והשר לביטחון לאומי לא, זה יותר מזה. אני אגיד לך מה העניין. השר לביטחון לאומי משתמש בקבינט בתור מחסה. הוא אומר, מה שאני אגיד, אני אגיד. מה זה חשוב? אני אגיד, אני אפטפט, אני אומר. בסוף הקבינט יתקן את זה. יבוא ביבי, יבוא הקבינט, ויסדר את כל העניין הזה. זה מה שהוא עושה. הוא הרי יודע שהוא לא יכול להרוס חצי בית בתקופת הרמדאן, אף אחד לא ייתן לו. אז תראה, שוב, אני לא נמצא במקומו, לא אני אומר את האמירות הללו, הוא צריך להסביר אותם. כן. אני כן סומך גם על יואב גלנט, שר הביטחון, וגם על ראש הממשלה, שהם לא יאפשרו שום דבר שיפגע פה או ינפיץ את האזור כמו שמדובר. כן, הביטחון מה? שלנו פשוט מופקד בידי שר הטוויטר. הוא רק מצייץ, מוציא הודעות באמת שמסכנות את ביטחון אזרחי מדינת ישראל, ולמשול זה אחריות, והוא לא יערוס בית וחצי ברמדאן, אבל השטח מודלק, זה כן הוא יודע. הוא מדליק את השטח, מישהו יכולת לעשות את מה שהוא אומר. בצורה לא אחראית, ממש בלתי אחראית. טוב, בוא נמשיך למרוץ החקיקה שנמשך. חוק החמץ אושר אתמול בקריאה ראשונה, יערה שפירה, וגם חוק המתנות, נכון? שלום יערה שוב.
חוק, שלום, שלום, כן, שרון. חוק החמץ אושר בסביבות חצות הלילה, אחרי דיון משעשע שבמסגרתו האופוזיציה ראתה שאין מספיק חברי קואליציה שנמצאים. משכה מהר מהר את כל בקשות הדיבור שלה, מתוך איזה תקווה שאולי הקואליציה לא תספיק להתארגן, ואז עלתה השרה מאי גולן למשוך זמן במשך דקות ארוכות מאוד מאוד, וגם נפקה את אמירת הקוקוריקו כלפי מרב בן ארי, שצעקה עליה בחזרה שאי אפשר לדבר עליה ככה, אי אפשר להגיד שהיא קוקוריקו והיא כל הזמן מקרקרת. משהו מעין זה קרה באזור חצות הלילה במליאת הכנסת. בסופו של דבר, חוק החמץ, נזכיר, החוק של גפני שיתיר למנהלי בתי חולים להחליט האם לאסור הכנסת חמץ בפסח עבר בקריאה הראשונה במליאת הכנסת, וכמו שאמרת, החוק שמכונה לעתים חוק התרומות או חוק המתנות עבר היום במליאה בקריאה הטרומית. החוק שיתיר לנתניהו, למעשה לכל פוליטיקאי, לקבל תרומות בעבור מימון הוצאות משפטיות או טיפול רפואי עבורו, עבור בת זוגו ועבור ילדיו שעדיין חוסים תחתיו, חוק שהגיש חבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד, ונועד כמובן בראש ובראשונה בעבור נתניהו, ועל כן גם הדיון שנערך במליאת הכנסת עסק בעיקר בנתניהו ורצון לקבל תרומות בעבור הוצאות משפטו. ובזה בעצם מסתכמים מהלכי החקיקה של השבוע הזה במליאת הכנסת. זה שבוע קצר בגלל פורים, לא יהיו עוד מהלכי חקיקה שיתנהלו עד השבוע הבא. תודה יערה. תודה יערה. מודים לך. בואו נחזור קצת לאולפן. טוב, בחוק החמץ, אני סומך על מנהלי בתי החולים שהם יודעים מה לעשות. יש הסכמה פה בעניין הזה? ברור. אין ספק. אז למה לחוקק חוק? כי היה צריך. למה היה צריך? כי הם יכולים. לא נכון. לא. יש משהו בזה. זה בגלל ההחלטה של בג"ץ. בג"ץ ביקש חקיקה. בג"ץ אמר שאין סמכות למנהלי בתי החולים לעשות כלום אם לא תהיה חקיקה. וזה הסיבה לחוק. אני יכולה להגיד שהחוק הזה לא הולך לקרב הרבה מאוד יהודים לדעת. זה הולך להרחיק יהודים הדעת. יכול להיות שדווקא הרפורמים עכשיו שמחים מאוד על החקיקה הזו. טוב, בוא נדבר רגע על המעבלה. חוק התרומות, כן? תרומות, מתנות. בטח מרגיש טוב, זאת אומרת, לא שחלילה תצטרך תרומות, אבל נותן לזה תחושה של, נכון, תחושה של אני יכול לקבל מה שאני רוצה, פחות או יותר. לא, אני אגיד לך מה היה. יש, בצדק, אמרו היום, יש הוראות בתקנון הכנסת. שבא ואומר שאפשר, מי שרוצה, למקרים רפואיים של חבר כנסת או משפחה שלו, או הוצאות משפטיות, יכול לבקש תרומות, ויש הוראות איך לעשות את הדבר הזה ולקבל אישור. אממה, הדבר הזה לא חל על סגני שרים, שרים, וגם על ראש ממשלה. ולכן, בגלל הדברים הללו, היה צריך, עשה עמית הלוי, וקידם הצעת חוק שנועדה אבל זה לא סתם לא חל עליהם. יש לזה משמעות, למה זה לא חל עליהם מראש? כי שם כתוב דרך אגב, אני חושב סעיף 17 להחלטה שם בתקנון, כי פשוט קראתי את זה היום, שהם צריכים לבוא בדין ודברים ולקבל הנחיות מהיועץ המשפטי בנושא הזה. Mm-hmm. זה מה שהיה כתוב בתקנון. אז זה בעצם לעקוף את היועצת המשפטית? זה לא לעקוף, זה חקיקה. Mm-hmm. באין חוק, אז מקבלים הנחיות. זה דרך אגב הנחיות של בג"ץ, שבא ואומר, אם אין משהו שמוסדר בחקיקה, היועץ המשפטי צריך להנחות את האנשים הללו. נכון, לא רוצים שהיועץ המשפטי. זה מגוחך שעוסקים בחוק מתנות, כשהמדינה בוערת, שבאמת אנחנו יום רביעי. יש פה בערה. יום רביעי זה יום של הצעות חוק פרטיות, זה לא הצעות חוק ממשלתית. עמית הלוי בחר את הנושא הזה והעלה את זה כהצעת חוק פרטית. הייתי רוצה שזה תקשור חוקים בנושא נשים, ביטחון, בטיחות, יש כל כך הרבה דברים. זה לא נשמע טוב, בוא נגיד ככה, בגלל הסיפור של נתניהו, בגלל הצורך שלו, הברור והמובהק והידוע. ובגלל הסיטואציה גם עכשיו, בגלל מה שאנחנו כל דבר היום שאנחנו עושים, כולנו מסתכלים על זה מתוך הפוזיציה של בדיוק הדברים הללו. לא כל הצעת חוק, בטח לא הצעת חוק פרטית, מתבצעת מהדבר הזה. אני לא מבין שזה כל כך נאיבי, אתה יודע? אנחנו לא כל כך מבין שזה כל כך תמים כל הסיפור הזה. זה לא תאי, כל חבר כנסת לוקח לעצמו את הנושא שהוא רוצה לבוא ולעשות. אני את הנושא שלי הראשון. אין בעיה של שוויון מגדרי. כן, מערכת. אבל בנושא המתנות יטופל גם יטופל בסדר עדיפות גבוה. טוב, רגע, בואו נעבור לנושא נוסף. השיח. השיח בכנסת, בכל פעם יש לנו תחושה שאנחנו מגיעים לאיזושהי רמה נמוכה יותר, אי אפשר להגדיר את זה אחרת, בואו נשמע דברים שנאמרו בכנסת, ביממה האחרונה. עד לפני שלושה חודשים, עד לפני חודשיים היית בממשלה, למה אתה לא העלית? למה אתם לא העליתם את החוק?
מירב, קוקוריקו בן ארי, את מפריעה לי. הקרקורים שלך מאוד מפריעים. ואם זה לא מספיק, כן. אז בואו נשמע דברים נוספים, דברים שאמר אמסלם היום על היועצת המשפטית. אמסלם. כן, השר אמסלם. אז את הרבה, מבינה שגם דעת אין לך, את מבינה שחוץ מרוע, גם פורות, את פשוט היגיון בסיסי אין לך. תודה, לכן אני, את מבינה למה אני גם חושב, שאת לא ראויה לתפקיד שלך בכל רמה, לא ברמה המקצועית, לא ברמת החשיבה, לא ברמת המינוי שלך, שהשופט היחיד שהיה שם הגון בוועדה שלך התנגד לך. כן, הוא מדבר על היועצת המשפטית לממשלה כמובן בדברים. יש משהו באופן שזה נאמר, שאתה, גם כלפי אישה, צריך לומר את זה, זה לא נוח לשמוע את זה, לא? גם אם הוא צודק ב-100%, אני לא בדיוק יודע את מהות הדברים. מה, לא להגיד את הדברים האלה בכלל. אתה יכול לחשוב דברים, אבל להגיד אותם, אתה גם שר, אתה לא רק חבר כנסת. איך אפשר לדבר ככה ליועצת המשפטית? ימין, שמאל, פשוט כשאתה שומע את הסגנון הזה, אתה מתכווץ, ואתה נבוך. ואני חושבת שהסגנון דיבור המכוער הזה הוא סגנון דיבור שלצערי, המפלגה, הליכוד, תיזכר כמי שהביאה אותו, כמי שפגע. יש גם צד שני בעניין הזה. יש צד שני בעניין הזה. כל הציטוטים ששמענו עכשיו לא ראיתי. במקרה, אבל זה יצא סביבה. ערכו את זה שאנחנו בחרנו. זה פשוט, זה לא מוסיף כבוד, לא להתנגע. זה קרה היום. טוב, אני רוצה לשמוע את חבר הכנסת לויצקי. אני אגיד לך, אני חושב שכולנו כחברי כנסת ואנשי ציבור בכלל מוטלת עלינו חובה מיוחדת, בטח ובטח בימים הללו, לעשות כל מה שאפשר כדי להרגיע את הבעירה ולא להלהיט אותה. הדבר הזה כולל גם התבטאויות שלנו בכנסת, למרות שאני נמצא שם. למה לא שומעים אותך יותר? א', שומעים, וב', גם אני. הוא כנראה לא שומע את זה שצריך להפסיק את הבעירה. א', שומעים אותי לא מעט. דבר שני, גם לי, לצערי, היו מקרים שאני הלכתי מתוך איזושהי אווירה שיש שם. זה גורר, זה נגררים לזה. כן, אגב. ולכן אני חושב שטוב, ואני שמח דרך אגב, אני רק אשמח שזה יהיה יותר מאוזן, שאתם דווקא בתור התפקיד שלכם, שתדאגו לגנות את הדברים הללו, את האמירות הגשות מכל הצדדים, לא רק מצד אחד, ותחייבו אותנו לאיזושהי רמה בסיסית, אבל זה לא תפקיד, זה לא תפקיד, זה לא תפקיד של התקשורת. נבחרי ציבור צריכים לדעת שהם נבחרי ציבור, והם צריכים להרגיש שהם מייצגים, הם מודל, שהם מודל, שהם עומדים בראש. אין לי תחת על זה ויכוח, אבל מכיוון שיש לכם כוח, ואתם יודעים להשתמש בכוח הזה ולהאיר נקודות שאתם נראות לכם חשובות, קחו גם את הנקודה. אבל אני מתרעמת על זה שאתה מעביר את האחריות אלינו. אני לא מעביר אחריות, אני אומר, תעזרי לי. האחריות הם של חברי הכנסת, האחריות הם של נציגי הציבור. אני מסכים איתך, אבל בואו תעזרו לנו בזה. אבל איך הגענו למקום שאנחנו שלם שמסתכל עליכם, שמסתכל איך שאתם מדברים, והוא לוקח את זה לרחוב ולכביש, והדבר הזה באמת באוכלה של החברה כולה. אין מחלוקת. טוב, אנחנו מבטחים להשתדל. אם אין מחלוקת, אז זה מצוין. ושרון תשתקי, אה, לא אתה עושה את זה בדרך אחרת. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה. מיד נמשיך. בעוד יומיים. יוניקור. סוף סוף כאן. ערב חשיפת השיר שלנו לאירוויזיון, רביעי, מתשע ורבע, בכאן 11, בכאן ג' ברדיו, וביישומון כאן בוקס. אחרי שנים של הכנות אני נכנסתי לאולפן, מתיישב לי בכיסא ויאללה בלגן. עידו עם חיוך בנצנץ כמו זהב אומר לי, דקה אחת, מצילה עכשיו. שייסרים, כדאי שתשמרו את הגישה, כי יש לי כאן עדכון על העונה החדשה. אנחנו פה מתמודדים שלא רואים ממטר, רואים את התשובה במהירות של ספידומטר. זה נורא. באנו לעשות לכם המון צרות. הגיע הזמן להפוך את היוצרות. עוד החששות, עידו, תכין את השאלות. תכף המרדף מתחיל ויש למה לצפות. יש! המרדף, עונה חדשה, תחשבו מהר, אה? מיד אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. מיסטר אליאס קוסמופולוס. יש. If you could please come with me. Sign the fucking contract. No, we're not signing the contract. So from now on, things are gonna get much, much worse for you, my friend. Is it me or you?
Σωθώνει. Μην το κάνεις. East Side. מחר, אחרי חדשות הערב, בכאן 11, ביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. חוק חינוך חינם, איזה נהדר זה, נכון? הבטחת בחירות חלון ראווה. כן, וגם היה בהתחלה איזה שהם מהמורות, ועכשיו זה מסתדר, והתקציב ילך, ותגיד, זה יהיה טוב או לא טוב? רגע, אני מלא תקווה, אבל תכף נשמע. בואו קודם כל נשמע את לירן חוג'יינוב, כתבנו. שלום, שלום, מירן. כן, שלום אורי ושרון. ראש הממשלה צריך להכריע ודי בקרוב. היום דיון של אנשי האוצר ומשרד החינוך עם ראש הממשלה בניסיון להבין מה עושים בעניין מעונות היום, כשמצד אחד יש את אותה הבטחה של הפרק של חינוך חינם מגיל שנתיים. העלות המעורכת של הדבר הזה על ידי אנשי האוצר היא 5 מיליארד שקלים, בהחלט כסף רב, ואם אנחנו מנסים ככה לחלק את זה, זה אומר בערך 1,800-2,000 שקלים פר ראש, פר ילד. זה לא הרבה, אבל אנחנו מדברים כאן על חינוך חינם לכל בני השנתיים, גם במעונות היום וגם בגני הילדים הפרטיים. אבל זה גם אומר עד שעה 1:30-2, כלומר הצהרון יצטרך לעלות כסף מן הסתם, כמו שאנחנו מכירים גם היום. כשמצד שני, גם אנשי האוצר וגם בכירים של חינוך בגיל הרך, מי שמבינים בעניין, אומרים חייבים לשפר את התשתיות הקיימות היום. זה הרבה יותר דחוף מלחלק את הוואוצ'רים שרוצה הממשלה לגני ילדים הפרטיים, כדי שבאמת יהיה חינוך חינם. זה אומר לשפר את יחס הגננות ילדים, זה אומר לתת עוד תגבור לסייעות, זה אומר לתת להם הכשרה פדגוגית בנוסף, זה גם מבנים של גננות, זה צפוי לעלות קצת פחות, מדברים על 2 מיליארד שקלים בשנה, וזה הרבה יותר דחוף, ולזה דוחפים לפחות המומחים של החינוך לגיל הרך. ההכרעה תהיה כנראה בקרוב, אנחנו לקראת דיוני התקציב שיעברו לכנסת, שם כבר אמורה להתקבל ההחלטה, איך זה, הכל ייראה בעצם בספטמבר הקרוב כבר. רק נגיד ש-2,000 שקל זה מחצית או שליש מכמה שבאמת משלמים. נכון. טוב, בוא נציג את... תודה, תודה לירן. נמצא איתנו, ימית אברמוב. שלום, שלום, ימית. שלום, מה שלומכם? בסדר, בסדר. אז הנה, חוק חינוך חובה חינם, כן? לגיל 0 עד 3. זה שנתיים עד 3. שנתיים עד 3, כן. בעיקרון זה, אתה יודע, בראשון זה חול. זה זרוע חול בעצם בעיניים של כולם. למה? בואי תסביר. אחד ילד משנתיים עד 3, המחיר שלו לגנים בעצם לא עולה 1,800, עולה קצת כמו 3,000, 3,500, ויש גם גנים שיותר. זה אומר שזה לא יהיה הסכום. זאת אומרת, הורים ימשיכו לשלם. זה אחד. שתיים. זה גם רק עד אחת, לא? אחת זה רק עד אחת, וזה לא עד 4. אני מתארת לעצמי שיש שם עוד כמה החרגות שגם יצטרכו להוסף לזה, גם ככה תוספת של השלום. וחוץ מזה שבוא נגיד שהכסף, בשנים האחרונות, בגיל הרך, הכסף זה האישו הכי פחות מעניין, אותנו ההורים בכל אופן, למרות שאנחנו ביוקר מחיה וקשה לנו לעמוד תחת הנטל, עדיין זה לקחת את הילדים ולשים אותם בני ערובה בתוך הדבר הזה, ולהוריד בעצם את התנאים שאמורים להיות להם. למה להוריד את התנאים? כי לקחת 5 מיליארד שקל שצריך להוציא בשביל להעביר את החוק רק משנתיים עד 3, לא מלידה עד 3, ההבטחה הייתה... ההצהרה היא על לידה עד 3, ההצהרה המקורית לידה עד 3. אם אתה כבר רוצה לעמוד בהבטחת הבחירות שלך, אז תעמוד בה ולא חלק ממנה, ואם אתה עומד בה, אל תיקח את הסיטואציה ומצב הנוכחי שאנחנו נמצאים בו, שזה באמת המון ילדים על מטפלת, זאת אומרת 6 ילדים על מטפלת במקום 5 או 11 על 1. זהו, הבעיה המרכזית זה האיכות, רוב הגנים לא מפוקחים בכלל. רוב הגנים לא מפוקחים, לאו דווקא מהסיבה הזאת, ובגלל זה אנחנו גם נופלים, ואתם רואים את הסרטונים המזעזעים. לא, אני אומרת, אולי היה צריך לשים את הכסף על הפיקוח, לשים סייעות, להעלות את התקציב לסייעות, לגננות. זה מה שהיה צריך לעשות עם הכסף הזה. השתי מיליארד שקלים שהכתב שלכם דיבר, זה בדיוק זה. זה להוריד את התקינה במעונות, זה להוסיף שעות פדגוגיות, זה לשנות את מצב החינוך. גם ככה הגיל הרך הוא במצב קטסטרופלי. אנחנו כל יום נחשפים לפרשה אחרת של התעללות. אז מה הועילו חכמים, אז אתה רוצה כאילו לעשות את זה חינם ושימשיכו לקרות את הדברים שקורים במקום להוריד את העומס לסייעות, במקום לעזור למטפלות, להעלות להם את השכר. זה דווקא יכול להדליק אנשים נוספים להיכנס לתחום הזה, שאין להם באמת רצון בזה, כי הם אומרים, אוקיי, ההורים מקבלים את הכסף, אני אבקש את 2,000 שקל, אני פותחת משפחתון, אף אחד לא בודק את זה. נכון, למדינה יש כל כך הרבה אפשרויות אחרות, דרך אגב, להשיג את התקציב הזה, זאת אומרת, אם הם ישבו
יואב קיש, אם הוא שומע אותנו, שהוא, אני בחיים שלנו התקלתי בצער שמתעלם מהורי נפגעי עבירה, אבל אנחנו כבר חודשים, כל החודש הזה רודפים אחריו, אין ממנו שום מענה. אם הוא היה יושב איתנו ושומע פתרונות שאפשר לעשות מחר בגיל הרך, בשביל להכניס כסף לקופת המדינה, לא להוציא, להכניס כסף, חוק חינוך חינם היה יכול לראות אחרת היום, ומצב הילדים שלנו בפרט... אתם באים אליו, אתם אומרים, יש לנו רעיונות, יש לנו תוכנית עבודה, יש מלא רעיונות, אפשר לעשות... ומסרב להיפגש איתכם? מה לא שלחנו? גם שלחנו לו על החוק הזה, זאת אומרת, על הסיטואציה הזאת. מי זה שלחנו? מתי המאבק, הורים נפגעי עבירה, הורים מכרמל מעודה, מחולון, מרמלה, אני בעצמי, כולנו, תראה את הפלאפון שלי, את הוואטסאפים שלי, אין, התעלמות מוחלטת. גם בוא תשנה את המצב של החינוך כבר עכשיו. זאת אומרת, כמה אפשר לראות כל יום ילדים שקושרים אותם, מרביצים להם, מרעיבים אותם? הסיטואציות הן נורא נורא, כל כך קשות, שזה כאילו לטמון את הראש בחול, ולהגיד, טוב, נתנו להם חינם, יאללה, עשו ברכה. בלי להתייחס לאיחוד, בלי לשים יותר כוח. לא, אז שוב המדינה מסתכלת על הכסף, למרות שהיא יכולה להחזיר את הכסף הזה, ולא מסתכלת על הילדים, לא מסתכלת על הורים שחוו את זה על הבשר שלהם, בדיוק כמוני, שאם יואב קיש יועיל בטובו לדבר עם אמא של מיכאל ונויה, לראות מה הילדים שלה עברו לפני 7 שנים, אז אולי הוא יבין את הסיטואציה ומה שהוא באמת עושה בפועל. כי החינוך חינם הזה, 1,800 שקל האלה, לא יפתור את הבעיה הזאת. ולסלק להם הבטחת בחירות, את יודעת, הוא עושה איזשהו... הבטחת הבחירות הייתה חינם. נכון, הבטחת בחירות לעומת חיי ילדים, רגע, תן לי לעשות את זה, הקף המוזניים, הבטחת בחירות. הצורה שאת מציגה איזה מעניינת. הבטחת בחירות קל. אבל אנחנו חיים במדינה שזה באמת כאילו אחד הדברים שחשובים, אבל ראש הממשלה שלנו צריך להבין שהילדים שלנו והנפש שלהם הרבה הרבה יותר חשוב מהבטחת בחירות. זה פחות מעניין אותנו, 1,800 שקל האלה, יותר מעניין אותי שה-1,800 שקל שההורים לא צריכו אחרי זה להוציא לטיפולים רגשיים, או ילד נכה, או ילד פוסט טראומה בגיל שנתיים. רק נגיד שאנחנו פנינו למשרד החינוך, הם הפנו אותנו למשרד ראש הממשלה. אה, יפה. כן, ואין תגובה. בקיצור, בשורה התחתונה אין תגובה. אז גם לכם לא עונים. כן. גם שר החינוך קיש ניסינו, וגם שם אין תגובה, אבל... מוזר. כן. אז לא מתייחסת. לא רק שאת לא קיבלת תגובה, גם אנחנו לא קיבלת תגובה. אם בתקשורת לא קיבלת תגובה, שלי בתגובה. עכשיו תשארי איתנו לשיחה הבאה, בכל זאת פורים. אנחנו נסיתי להרים פה, כן, לקראת פורים שמגיע. אז הבאנו מה שנקרא ליצנית רפואית, נכון? ראות שיפמן צורף? כן. יפה. טוב, מה זה? אנחנו רואים מה זה. מה זה? זה אומר, זה הרבה צבע ביחד. קודם כל, יש לי מדרכים מאוד יצירתיות ודמיוניות לתקשורת עם דברים שלא קיימים, אז אפשר, אם אתם רוצים. כן, אנחנו יכולים לעזר עם כל מיני... כולל שר החינוך. בדיוק, אפשר לעשות תקשורת, אנחנו מתקשרים. אבל את צריכה שהאנשים יהיו מולך. לא, אני גם מתקשרת עם דברים גבוהים יותר בזמן טיפול שהוא לא קיים כדי זה, אבל אפשר. כן, אז מה זה? בואי נגיד מה התוספת שלכם בעצם לכל מערך הבריאות. לבית חולים? כן, תגידי את הליצנית הרפואית. מה אני עושה? אני מכניסה צבע, אני מכניסה קצב, אני מכניסה דמיון לבתי החולים. אני ליצנית רפואית בשערי צדק, אני כבר 15 שנה ליצנית בעמותת רופא חלום. שזה ליצנים בשירות הרפואה, אנחנו ליצנים בשכר, אנחנו לא מתנדבים, אנחנו שייכים, כל אחד מאיתנו לבית חולים מסוים, אז אני שייכת לשערי צדק, כאן בירושלים. שזה אומר מה, יום עבודה מלא, יום עבודה, יום ליצנות. יום עבודה. יום עבודה שלי זה בין 3-5 שעות, זה השעות שבעצם הצלחנו להשיג אליהם תרומות, וביחד עם הבתי חולים שמתקצבים את זה. את עוברת בכל המחלקות או מחלקות מסוים? מחלקות, אנחנו עוברים במחלקות הילדים, אנחנו שייכים לכם במחלקות הילדים, מהמיון, חירוגית, ליווי לניתוחים, אשפוז יום בעצם, אבל לכל ליצן בעצם יש איזשהו סוג, נקרא לזה תת התמחות, כמו שלך יש בחזאות, אז לי יש תת התמחות. ביזנס ספורט. לך בספורט, מעולה, אנחנו על אותו, אנחנו על אותו הזה. אני גם בספורט. אני הליצנית הספורטיבית. ואיך מקבלים אתכם? איך הילדים מקבלים? תראי, היום זה כבר באמת, הם מחכים לנו. זאת אומרת, יש הורים שמגיעים ואומרים, יש, הילד שלי ממש אמר שהוא רוצה להגיע לבית חולים כדי לראות ליצן רפואי. הם מגיעים למיון ואני עובדת למשל ערב, היום אני עובדת מיון ערב. אז יש ממש ילדים שמצפים, מחכים, שחוזרים. אנחנו חלק לגמרי מהמערך, אנחנו עובדים לצד הצוות וביחד עם הצוות, ויש הרבה פעמים... מה הם מקבלים מכם?
הצוות? לא, לא, הילדים מקבלים. אז קודם כל זה חשוב שאתה אומר גם הצוות, כי באמת הרבה פעמים הם אלה שצריכים את החיבוק, את התמיכה, את העין, את ההסתכלות. הילדים מקבלים מאיתנו חוויה אחרת. המטרה שלנו היא לייצר חוויה אחרת בבית החולים. מה, להוריד את ההתרגשות, המתח? ביפה. אמרת מצוין, להוריד את המתח, להוריד את הסטרס, להוריד את הטראומה, להנגיש את המפגש עם המזרק, עם הדקירה, עם התפירה. זאת אומרת, הרבה פעמים הרופא יהיה בצד אחד ויתפור, ואני יהיה בצד השני ואני אעבוד. מותר שליחה לגעת. אני ייצר בעצם איזשהו מגע חושי שיקח את את התשומת לב, את ההסחת דעת. קרה שנתקלת במקרים של אלימות, שגם שם היית צריכה באיזשהו אופן לנסות להרגיע את הרוחות? היה מקרה שהולך איתי הרבה מאוד שנים, זה של אבא שבעצם הילד שלו היה חולה למשך זמן בסרטן, והוא היה מאוד אגרסיבי. כאילו מילולית, לא פיזית, אגרסיבית אל הצוות. וכאן הגיע מקום מאוד מדהים שלנו על היצנים. זה היה בבית חולים בני ציון שעבדתי בו. הוא היה יוצא מילולית על הצוות. ויום אחד אני שמעתי את זה ופשוט נעמדתי במסדרון. ועשיתי לו מראה. ואמרתי לו, יום אלפפון חמוץ. למה אתה חושב שאתה מדבר ככה? מה, אני קיר בשבילך? והוא פתאום, הוא נעלם דום. מישהו הגיב אליו בחזרה. הוא השתתק והוא פשוט חייך. ונוצר שם איזה שיח, זאת אומרת, התפקיד של הליצן הרפואי הוא לגשר בין הצוות למטופל, להיות למען המטופל ברגעים קשים, אבל גם לתרגם את מה שהמטופל צריך לצוות, ולתרגם לצוות את הצורך של המטופל. אז כן. ילדים שמחלימים לפעמים, מנסים לשמור על קשר איתכם? בטח. כאילו, אני מניח שאתם חסרים להם. אנחנו, קודם כל כן, יש ילדים, בדיוק הייתה לי לפני שבוע ילדה ש... השתחררה תקופה ארוכה, ומסתבר לך איזושהי מהקיבוץ של סבתא שלי, אז בכלל זה הייתה התרגשות. אבל כן, הם רוצים לשמור על קשר, כי אנחנו בעצם החברים שלהם למהלך הטיפול. זאת אומרת, תחשבו שאתם מגיעים לטיפול, נלקחת מכם, איך קוראים לזה? הפרטיות שלכם, המרחב האישי שלכם, לא שואלים אתכם כן, לא, שחור, לבן, עושים עליכם פרוצדורות, ואנחנו הופכים להיות החברים. גם ילדים, גם מבוגרים צריכים. לא רק עם ילדים. לא רק עם ילדים, אנחנו עובדים גם עם מבוגרים. בבית חולים שערי צדק יש לנו ליצן מאוד ספציפי לזה, שהוא עובד בליווי רוחני לחולים אונקולוגיים. יש לנו ליצנים שעוברים בהרצפלד, נכון? יש עם דיאליזה, אנחנו עובדים גם עם מבוגרים. אני אישית, לי יותר קל עם ילדים. ואנחנו עושים גם המון פרויקטים בעולם. עכשיו נסענו אז ל... צריכים לסיים. צריכים לסיים, ברור. אנחנו מסיימים. שערי צדק, שזה גם בית חולים הרבה חרדים והרבה ערבים, וזה אוכלוסיות שמעניין לשמוע איך את... שתי קצוות. לא, לא יודע אם זה שתי קצוות. יפה, אמרת נכון, זה מאוד דומים. בדיוק, לא דומים או לא, אני לא נכנס לעניין הזה, אבל זה מעניין לשמוע קשר איתם, אבל זה נעשה פעם אחרת, אני מבטיח לך. אתה מבטיח לי? כי הזמן נגמר. טוב, נעשה איזה פגישה בגלל. יפעת גליק, שזה משחקי הכיס וחכה לנו בצד השני, ואנחנו לא מאחרים. והיא סופרת את השניות, אנחנו לא יכולים להסתכסך איתה. תודה רבה. איך ידעתם שזה מה שעשיתי, שספרתי לכם את השניות? מכירים אותך, מכירים אותך, יפעת. מכירים אותי למה היום.